אז אני בעצם רוצה לקחת אתכם שנייה לאיזה מסע יחד איתי, לבניין כלל, ותדמיינו שנכנסתם, עליתם, לקחתם מעלית לקומה 14, אחרי שעברתם שם את פקידת הקבלה החייכנית של המרכז תפילה של הנוצרים האוונגליסטים, אתם בעצם מגיעים לנוף שנמצא בחוץ, ואנחנו מסתכלים החוצה. עכשיו, יהיו כאלה מביניכם שיסתכלו, ואתה ישר יגידו, טוב, פה אני רואה את, את בית המשפט העליון, את בית אליאנס, את השוק, אבל לא על זה אני רוצה שנייה שנסתכל. אני רוצה שנעשה איזה תרגיל קצר, ושכולם עכשיו ישימו על העיניים שלהם את מה שאנחנו קוראים לו את פילטר הגגות. כן? תסתכלו עכשיו רק על המישור של הגגות. כן? ותביא, בוא נסתכל שנייה ונבין מה אנחנו רואים שם. באיזשהו מקום, ברגע שמסתכלים עכשיו רק על גגות, אנחנו רואים שאנחנו רואים שם באיזשהו מקום מדבר. זה מרחב בלי חיים. זה מרחב נטול יצירתיות. זה מקום שאולי פה ושם אתם תראו איזה נווה גג ירוק, אבל באיזשהו מקום יש שם מרחב שאתה אומר, איך יכול להיות? כן? בסופו של דבר, המשאב אולי אחד מהכי מרכזיים שיש לנו בכל עיר, מרכז עיר מצטופפת, זה השטח מתחת לשמיים. ואנחנו לא עושים בזה שום שימוש כאן. כמעט ולא. במוסללה אנחנו באמת פיתחנו איזו תפיסה שאומרת שאת השטחי מרחב, השטחים הלא מנוצלים האלה, כן, שאנחנו קוראים להם ה-No Man's Land, שטחי ההפקר, המרחב הזה שבעצם שום קהילה לא לוקחת עליו אחריות, התפקיד שלנו, בעצם זה המקום שיש לנו את הפוטנציאל הכי פשוט והכי קל, בגלל שאף אחד אחר לא טוען לבעלות עליהם או לא מבקש אותם לעצמו, זה המקום שאולי דווקא בו יש לנו את ההזדמנות הכי גדולה להפוך אותם למה שאנחנו קוראים ל-All Man's Land. וזה בעצם אולי הטרנספורמציה שזה נשמע אולי הכי מאתגר לקחת שטח בעיר וזה, אבל כשאתה לוקח שטח הפקר, בדרך כלל יהיה הרבה יותר פשוט. אתה לא לוקח משהו ששייך למישהו אחר, אתה לוקח שטח שהוא בעיניימי. ועכשיו אני מזמין אתכם בעצם לרדת איתי, או בעצם לפני שאנחנו יורדים, אני רוצה שנייה ש... נלך קצת צפונה, לקבל השראה מאמן שאני חושב שהוא אחד מהאמנים הכי גדולים שפעלו בעשרות שנים האחרונות, לפרידנסריי חודנסווסר. צריך לתת לי מחיאות כפיים רק על זה שאני אומר את השם הזה. שהוא באמת היה ויז'יונרי וצייר מדהים, והוא טבע גם כמה משפטים שלוקחים אותנו המון, המון קדימה, שהוא אמר, ובאנגלית זה, הוא אמר, all what is white in winter must be green in summer. או בתרגום לעברית, זה כל מה שירוק, או כל מה שרטוב בחורף, כן, אצלנו אין יותר מדי white, כל מה שרטוב בחורף צריך להיות צהוב או ירוק בקיץ. ועכשיו אני בעצם מזמין אתכם לרדת איתי באותו מקום, מהקומה 14, אנחנו נרד כמה קומות למטה לגג של המרכז המסחרי. ב-2014, כשהתחלנו לפעול שם, זה היה הגג. בעצם מדובר בשני דונם, במרכז העיר, שחוץ מאנשי המסגנים של הבניין, אף אחד לא הגיע אליו. לקח לנו משהו כמו 4 שנים, שאנחנו בעצם כבר עובדים שם, והיום המקום נראה ככה. כמה מכם כבר היו שם? תרימו ידיים. אז אני הולך הביתה, זהו, סיימתי. נראה לי שזה אולי כבר, זה כבר מראה משהו, כן? כי בניין כלל מתוך זה שבעצם זה אולי היה המקום הכי זנוח בירושלים, הופך לאט לאט למקום שאנשים מגיעים אליו לקבל השראה, כן? זה אולי תחילתו של סימון, וזה משהו שקרה ב4 שנים, זה ממש זמן קצר. איך הדבר הזה קרה, כן? ואולי זאת אולי מילת המפתח, זה קרה בזכות קהילה. ואתם רואים פה את ה... חברים, וגם זה רק חלק מהחברים, יש עוד חברים שלא יכלו להגיע באותו יום, אבל אתם רואים את החבר'ה, את האנשים המופרעים האלה, שבעצם אמרו, אנחנו הולכים, כן, אולי זה דומה קצת לחלוצים, שיצאו לייבש ביצות, אז זה החלוצים שיצאו להפריח גגות, שזה בעצם החלוציות של העיר היום. וזה לא היה יכול לקרות, אם זה לא היה בתוך מחויבות של קהילה, כי זה לא קורה בגלל כסף, וזה בטח לא קורה בגלל תהילה או... זה באמת קורה בגלל שאנחנו בעצם מנסים ליצור שם את המרכז שיחזיק אותנו בתוך העיר, בתוך ירושלים, כולנו תושבי ירושלים שבעצם מגיעים למקום הזה דבר ראשון כי זה אכפת לנו וכי זה משפיע על החיים שלנו. עכשיו קצת מה אנחנו בעצם עושים שם, קיבלנו שם שטח נדלני די מטורף, 2 דונם, 300 מטר בתוך הבניין, זה אמנם לא נחשב אז כשקיבלנו את זה, זה היה כולם אמרו לנו מה תעשו שם בחור של... כן? היום זה קצת, אנשים מסתכלים על זה קצת אחרת,
אבל המודל שאנחנו מנסים לפתח הוא, אני חושב שזה בעצם, דבר ראשון זה להמציא סוג חדש של שטח ציבורי. כן? מרחב ציבורי חדש שמחזיקה אותו קהילה, זה אומר שכל אחד מכם עכשיו יכול לנסוע לשם עכשיו, לעלות לגג, להכין עצמו כוס קפה מהעשבים שגדלים בגג, ופשוט לפתוח מחשב, לפגוש חברים, זה באמת מרחב ציבורי, וזה משמש את כל מי שבא למרכז המסחרי, וזה כבר סיבת משיכה אחת מה... בוא נגיד, המנוע המרכזי שישנה את בניין כלל. מעבר לזה, אנחנו עושים שם אירועים, כן? פה אתם רואים את כנס אדמאי, כשנערך שם, יכול להיות שאת חלק מכם לפגוש שבוע הבא בכנס המתכננים, שזה בעצם כנס של 700 איש, שאנחנו מערכים בבניין כלל, אולי הכנס הכי גדול שהצלחנו עד היום להביא לשם. אבל לא רק אירועים גדולים, אנחנו עושים גם אירועים קטנים, וכל דבר שיגרום לאנשים להגיע לבניין, כן? וזה לשנות תודעתית את זה שבניין כלל, מי שמכיר את הסיפור שלו, היה אמור להיות הלב הפועם של ירושלים. כן? זה בעצם הפעמה על ידי תרבות, כמו שדיברו על זה בהרבה מהמושבים הקודמים. עכשיו, המודל שלנו כמובן מתחיל בזה שדבר ראשון, חיבור, כן? יש לנו, תכף נרחיב מה המודל, אבל דבר ראשון זה אומר שאנחנו לא יכולים ליצור מודל אם הוא לא מתעסק בכל הרבדים של החיבור, כן? שזה אומר חיבור בין אדם לעצמו, חיבור בין אדם לקהילתו, וחיבור בין אדם לסביבתו. מה זה אומר? זה אומר שבאיזשהו מקום, דבר ראשון, אנחנו ממשיכים במסורת שמוסלה לכמה סביבה, שזה להתעסק באומנות ציבורית שמשפיעה על המרחב הציבורי ויוצרת מרחבים ציבוריים. פה אתם יכולים לראות את החורשה שהקמנו בכיכר ציון, חורשה שהגיעה לשם למשך 3 שבועות, התארכה שם, שינתה את העיר במשך 3 שבועות, באמת התדר של העיר השתנה, ואחרי זה שהסתיים הפרויקט הזה, כל החורשה הזאת עלתה, ותמיד שואלים אותי איך זה עלה, זה עלה עם הנוף, וזה הלך חזרה, ועכשיו זה החורשה מניבת פירות שלנו כל השנה בבניין כלל. אז באמת האומנות הציבורית אולי זה תפר שמחבר, אבל מעבר לזה יש לנו היום 5 מרכזי תוכן, שכל אחד מהם בעצם מרחיב את העיסוק שלנו, את המחקר, את המעבדה הזאת שאנחנו מפתחים. המודל של כולם היה בעצם הנגריה הקהילתית, שאותה הקמנו כבר במוסררה, והבסיס שיש רכז, סביבו יש מורים, יש... מתנדבים, המקום מציע קורסים, המקום מציע מספר שירותים, וזה בעצם עסק חברתי לכל דבר, שיש לו את ההכנסות שלו, והשאיפה שלו זה להיות עצמאית כלכלית, וזה מה שבעצם מאפשר לנו להתקיים. כך שהיום מלבד הסדנה שבה אתם יכולים לבוא ולבנות, החל משרפרף ועד עוד, כמו שאתם רואים פה, יש לנו עכשיו עוד 4 מרכזים נוספים שהקמנו על הגג של בניין כלל, אחד מהם זה אדמאי, אותו מובילה דפנה ילון, שבעצם זה מרחב שאומר שאם אנחנו מתעסקים באמירה הזאת שהגגות הם האדמה החדשה של העיר, ואנחנו צריכים ללמוד את האדמה הזאת, אז אנחנו צריכים בעצם להבין מה זה אותה האדמה הזאת. והאדמה הזאת זה בעצם משהו שאנחנו הופרדנו ממנו, כן? אנחנו כבר חיים בעיר רובנו, אנחנו חיים על אספלט, אנחנו רק מפנטזים שיום אחד תהיה לנו אדמה. וחשוב לנו מאוד להבין שהאדמה זה חומר חי, זה חומר נושם, זה חומר שאפשר לבנות איתו בתים, גם היום, זה לא רק היפים בצפון, או יש איזה מיתוס שלם, שאנחנו בעצם מנסים להפריך אותו, דרך המרכז והעבודה של מרכז האדמאי. המרכז השני זה כמובן גג עדן, שאני רואה שקפץ פה להיות עדן גג, אבל זה אותו דבר. זה בעצם המטרה שלנו, זה להגיד שכל גג יכול להפוך לגן עדן. וזה לאט לאט באמת מוכיח את עצמו שם, כשאנשים מגיעים למרכז, ופשוט מרגישים איזה תדר מסוים ששורה במקום, בלי שדיברנו איתם ובלי שאמרנו, ואחרי זה אומרים, אחלה, הרגשתי משהו, אני רוצה לקחת את זה אליי, הביתה, למרפסת, לחצר, לגג, לאן שרק אפשר. יוסי עוד מוביל את מרכז פרופוליס אצלנו, מרכז שמתעסק בדבוראות בשיטה הביודינמית, מאוד רלוונטי לערים, למה? כי בערים כמו בהרבה, הדבורים נכחדות בכל מקום, אבל הערים יכולות לשמש להם מקום מפלט, כי אנחנו לא מרססים את הפרחים שלנו, והעירייה שותלת המון פרחים, יש להם המון ממה להזין את עצמם, אבל מעבר לזה אנחנו צריכים לזכור שהדבורים הם מורים שלנו. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו אולי בונים ערים 5,000 שנה, הם בונות את העיר שלהם כמה מיליוני שנים. יש לנו כל כך הרבה מה ללמוד מאלטרואיזם, ואנחנו כל הזמן מחפשים איך לשתף. הם הרי כל היום מתעסקות בלשתף. אז המורים הם המורות שלנו, ובמיוחד בעיר כמו ירושלים, שהפחד מהאחר הוא פחד משתק, כן? אני מפחד מהחרדי ומפחד מהערבי, וכל מי שהוא לא דומה לי. אבל הדבורים שאחרי 20 דקות מחיה מפחידה ועוקצת, הופכת להיות חיה שילדים מחזיקים אותה בידיים, היא באמת מורה מדהימה. המרכז הבא זה באמת המרכז לגוף, כי הם אמרנו שאנחנו צריכים לדעת להיות, כן, אמרו לי כבר
נסיים. מרכז פריזמה שמתעסק בחיבור בין, באמת שלנו עם עצמנו, אחד עם השני. ובסופו של דבר, מה שנוצרת כאן זה מעבדה יצירתית להתחדשות עירונית בת קיימה. עכשיו, לאן הדבר הזה בעצם שואף? דבר ראשון, אם אנחנו מבינים שבניין כלל היה מיועד להיות הלב הפועם של ירושלים, תנחשו מה יקרה שנצליח להפעים אותו מחדש, אבל באופן אחר, באופן מקיים, באופן בר קיימה. וזה בעצם אחת מהשאיפות שלנו, ליצור מודל. כי אנחנו יודעים שברגע שנוצרת מודל, אתה יכול אחרי זה לשכפל אותו בכל מרחב אחר, כן? אפילו פרקטל ממנו, אפילו חלק ממנו, תיקחו רק את המרכז הזה או אחר, או את כמה תחברות, אבל המודלים האלה, מודלים שאחרי זה משוכפלים, וכבר עכשיו יש כבר הדים לשכפול הזה. אבל מעבר לזה, כן? התפיסה הזאת היא שגג יכול להיות נקודת מפתח, כן? נקודה שדרכה אתה ממציא מחדש בניין, או יוצר קהילה סביבו. זאת נקודת מפתח, ותדמיינו מה יקרה בעצם, בוא נגיד שאם עוד 20 שנה מעכשיו, כן? אנחנו עכשיו, זה עכשיו גג מניו יורק, אבל אם עוד 20 שנה עכשיו, מעכשיו, יהיו 80 גגות שסביבם התבססו קהילות בירושלים, כן? בדומה מאוד לתהליך שקרה עם גינות קהילתיות, כן? זה יהיה טרנספורמציה מדהימה. אבל עכשיו בוא ניקח את זה עוד קצת יותר רחוק, כן? אנחנו הרי יודעים, בסדר, הגג הזה יכול להיות ירוק ומדהים, אבל מה יקרה באמת אם זה יהיה בקנה מידה מדהים? של כל העיר, כן? אז עכשיו אנחנו קחו שנייה עוד פעם, הרבה יותר רחוק, כשאתם נכנסים עכשיו לתוך המכונית האוטונומית מעופפת שלכם, ואתם מתחילים לעוף מעל העיר, ואז אנחנו חוזרים עוד פעם למשפט של הונדרטווסר, שהוא בעצם גם אמר עוד משפט נוסף, שכשממבט הציפור, כל מה שאנחנו צריכים לראות זה רק ירוק. ולמה? כי יש לנו את כל הטכנולוגיה היום בשביל שזה יקרה. זה כבר קורה במקומות מסוימים בעולם, שהעיר משתלבת עם הירוק ועם השימושים של האדם, והוורטיקלי, שזה המימד שאנחנו צריכים, משתלב עם ההוריזונטלי. זה יכול לקרות, כי הטכנולוגיה כבר קיימת, בניגוד למכונית המעופפת או למכונית האוטונומית, כל הטכנולוגיה, ואולי בעניין כלל זה ההוכחה לכך, כבר קיימת. זה רק בידיים שלנו לעשות את השינוי. תודה רבה לכם.